הלו, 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 הלו. זהו, אתה שומע אותי? כן. ועכשיו אני עם האוזניות של הסוני, ואני יכול לשמוע את את הבלגן שיעשו לנו. הבלוטקינג הזה. אתה לא זוכר את השמות אתה לא זוכר את השמות של הבוסים? זה השם של הבוס שנגדנו עכשיו. אז אתה לא מכבד אותם. טוב, הבנת אבל, אסור לנו ליפול למטה, מור. כאילו, כן, אם אתה נופל בטעות, בסדר, אבל... כאילו, גם לא, עדיף שלא, כמה שפחות טעויות, אבל אתה יודע, הבנת. עם הלייזר, אמרתי לך איך לברוח מזה. קודם כל בזה תתחיל לראות, כי ככל שאנחנו יורים בכדור הזה, ברור שתיזהר מהיריות, אבל ככל שאתה יורה בכדור, אתה מפרק לו את ההגנה, ואז כשהוא נפתח, יותר קל לפגוע בו. אתה לאט לאט מוריד לו את ההגנה הזאת. זהו, הנה, עכשיו אין לו הגנה. כשהוא מעבב באדום, הוא הכי פגיע. צ'י, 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 צ'י. הנה... לא! שיט, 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 שיט. כן. פחות משנייה לפני. אני כבר זהו, אני טוב, אני כבר נפלתי איתך. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, קיפי? מה? אתה מנסה מה? כתוב גם, כתוב שאפשר לפגוע בכדור הזה, אתה יודע? כן. יאללה, נו. אתה מוציא את העיניים בהתחלה, את העין שלך? תוציא, תוציא. לא, למה נפלתי פה? נו... מה בשלבים מאוחרים יותר? מה בשלבים מאוחרים יותר? לא, עד שהוא יתחיל להיות יותר חזק אתה כבר תוכל... עד, אתה כבר, כן, אתה תוכל להפעיל את זה שוב, מה? נו, איפה יש סולם, יאללה, אי? ממה התחמקת? תראה בו, אבל, אתה לא רוצה לראות בו? אתה לעשות שטויות, אה? איזה לייזר? אין פה לייזר בכלל.
חושב שיש לי זמן לעצור. אני לא התחלתי טוב. תגיד לי, איפה הסולם המחורבן הזה, יא אללה? איפה אתה? איך נהרגת? וואי, זה מעצבן, הסולמות ונחשים האלה. וואי, אני סתם נופל. זה קשה לא ליפול, בשביל לא ליפול צריך להישאר, לא יודע, פה. להישאר פה. אוקיי. היי, נו באמת. כן. לא יודע. עוד פעם הוא נופל. כל הבוסים פה מעצבנים, אבל זה הקטע. לא נראה קצת. נראה. רגע, תן לי לנשום עמוק. דו. שנייה. עשרות? או יש להם? תחורר את הזונות האלה. וואי, איזה מעצבן העיריות האלה, אבל כמה הם יורים, יא אללה. עם אבא שלו. יפה. כאילו לא ידעתי על מי יבוא, אבל התחמקתי גם, אבל עכשיו אני גם לא יודע, להמשיך עליך או עליי? עליך. לא. הוא לא עושה את זה בלציות, אותו דבר. נכון, נו. לא. איי.
וואנה, אולי יהיה פה טוב הנשק שמתפצל. יש, יש שני כדורים כל פעם. בוא ננסה, אני אבדוק. טוב, שפרק אותי, יאללה. נו, מה אתה חי? אני לא רוצה להמשיך. יכול אולי, אבל מה זה, לא יעזור לי באמצע מקום. אולי נעשה אותו אחר כך. כן, אבל אם יש לך נשק שמוריד יותר. אתה גרוע, אבל בסדר. אתה תשתפר. בוא נראה, כן, בוא נראה את הנשקים. לא גם אתם יש לך נשקים יותר טוב. רגע, זה מוריד 108, זה מוריד 108. זה מוריד... טוב, זה מוריד הרבה יותר, הנשק המתפצל, וגם, אתה יודע מה? יכול להיות שהוא יהיה לנו טוב, בוא ננסה את זה, בוא ננסה את זה. מה יכול להיות זה? בוא נראה מה. אני מבין שהחלטת לא לברוח הפעם. הוא בא על שנינו, לא יודע. הנה, עכשיו הוא בא עליי. וואי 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 וואי. מה זה? אבל נו, אי אפשר לברוח מזה, הוא מגיע עד לסוף המפה, כאילו, מה? שיט, נפלתי. קודם כל כבר הורדנו לו יותר הפעם. קצת יותר. אני בחיפושים אחרי סולם. איזה עצבים זה, יאללה. אני לא מוצא את הסולם. כן. יכול להיות שבגלל זה, כן. תהליך חיים אור. אתה לא מה לחיים כאילו? יש, מצאתי סולם. נו, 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 נו. איי. איפה הם?
לא יודע, כדאי לי. למה גרוע? אבל מתחיל להתייאש. חכה רגע, בוא נבדוק אם אני... רגע, בוא נראה. Reload speed is increased. Weapon hit station. Master Stealing. Dealing system. טוב, יאללה, מה, אתה מוכן? כמה הם יורים עלינו, יאללה, זה בלי הפסקה היריות האלה. כמה אפשר להתחמק, הם יורים בלי הפסקה. אבל אין זמן לראות אחר כך. יופי, עליי הבן זון הירה. נו, תשחרר אותי, המניאק. הלך עליך. כן, ברור, מה, לא הבנת את זה? וואי, איזה חופרים. נו, וואי, לא צריכתי לברוח, יא בן זונה. אין לי חיים כבר גם. שמע, הורדנו לו יותר מחצי הפעם. יא, אני מת. חכה, תן לחשוב אם כדאי להחליף משהו, לא יודע.
אפשר להמשיך לעשות אותו דבר, זה לא עובד. לא יודע, אולי יש לנו. לא, בוא, רגע. לא בטוח, אולי יש לנו מלצ'ה ברית. נכון. רגע. קח אותנו רגע להר, בוא נבדוק, אולי יש לנו משהו, תשדרג טיפה. בשביל שישפר לנו את המצב הזה. אין לנו ברירה. מה, הורדנו לו כבר יותר מחצי, כן? הם לא מפסיקים לראות עלינו החרות האלה ו... בוא נראה מה הם אוכל. כן, אבל מרוב התחמצויות אנחנו לא יורים. רגע, מה זה? מה היא מוכרת פה? איירון. אבל אין לי כסף, אין לי בכלל כסף לעשות שום דבר. אין לי סקריפט. לא, אין לי מה לעשות, אין לי כסף בכלל. אין לי כסף לשדר כלום. יאללה. לא יודע, אין לי כסף. לאן הלכת? בוא, אולי תמיד נשתמש בכל הסקילים שלנו, תמיד נפעיל משהו, תמיד נפעיל הכל, ככל שאפשר. הסקיל, מה הסקיל המיוחד שלך עושה הראשי? ומה זה עושה? ואתה משתמש בזה או לא? כן, תפעיל, מה יכול להיות? אני גם עושה עליו את האפקט של ה... של השריפה. וואי, זה מעצבן לחרה הזה, יואו! איי, הוא הלך עליי, הרג אותי. כן. הרג אותי פעם אחת. לא, וואלי. וואי וואי, על מי הוא הלך? כן.
היי, נו, די כבר עם העיריות האלה. וואי, חיים, מור, תעלה חיים. שיט, אני מת... איזה עצבים. אני מת... לא הבנתי, אתה מת גם? איי... רגע, באמת בואו נראה מה עם השיקויים שלנו, מה יש לנו שם? משהו שיכול לעזור? רגע, יש ברייט, זה גרנייד, לא יודע אם גרנייד יעזור לנו, מה זה? Regenerate mode power, regenerate 10 mode power per second. מה זה mode power? זה מה שמסתריב ל... reduce stamina consumption. אני לא יודע אם הדברים האלה שווים כל כך, אבל כן, אולי זה ספציפי. אבל אם נבזבז את זה פעם אחת ואז נמות, אז כאילו, מה עשינו בזה? די לפגוע בי, אחרות! הנה הוא מעלינו, הוא מעלינו המניאק, שיט, הוא מעלינו, לא... איי, נפלתי כי הוא מעליי! הנה, והוא ירה עליי למטה. איך הוא פתאום היה מעלינו? מה זה אחר הזה? נו, אני לא מוצא מאיפה לעלות עוד פעם, יא אללה! אוף. אתה מבין, בזמן שהם תפסים בסולם, הם פרקים אותי גם. איזה עצבים, יאללה. הבנתי, ככל שאתה משתמש בנשק, המוד פאוור חוזר. נו, אבל ברחתי כוס. נו! יאללה, רוץ כבר! איזה מעצבן. אין, תקשיב עם חזק, זה חזק. מעניין על מי הוא... הוא לא עשה לייזר? מה זה? למי? יש לי רק סקיל אחד טוב שאני חוזר לחיות פעם אחת, אבל זהו.
לא נראה לי. אבל... מי הגדול? לפי מה אתה יודע? וואי, כמה... וואי, כמה יריות, איזה עצבים! אגב, בשנינו! די לראות עלה, איזה חופר, איזה חופרים הם, יואו. וואי, יא בן סונה. אי אפשר, אנחנו לא יכולים לנצח את זה, מה זה? מה האסטרטגיה שלנו צריכה להיות? לא, אבל בשביל לפגוע בהם כשהם אדומים, אתה צריך קודם כל להוריד, לשבור להם את המגן, הם לא כמו הקודמים. אתה צריך לשבור להם את המגן קודם כל, ואז אתה יכול לפגוע בהם כשהם אדומים, או משהו כזה. לא. אתה חייב לראות עליהם. כן, ובזמן הזה אני ממשיך לראות בו, בזמן שאתה מתחמק, נגיד. כי אני יודע שכרגע הוא עליך, אז אני... אבל אתה עליך עם, או. שיט, שיט, שיט. נו! מה זה, הכדור הזה סתם אי אפשר לברוח ממנו בכלל, אם אתה חייב להרוס אותו מרחוק. וואי וואי, נו נו באמת, נו באמת. אתה אומר זה כששומעים את הטיקטוק הזה? לא, ברגע שאתה רואה אותם, אתה יורה בהם, אבל אתה בדרך כלל לא רואה אותם ביחד. תלוי, אם אתה יורה בו כשהוא סתם עומד בתקרה, אז הוא כבוי, רק כשאתה רואה אותו פעיל, אתה צריך לראות בו. לא,
אבל הם אף פעם לא ביחד, כאילו. שהוא פעיל, הם לא נמצאים. אבל הם אף פעם לא פעילים ביחד שלושתם. זה תמיד או הוא או הם. וואי, אין לי כדורים כבר, אין לי תחמושת. היי, אי אפשר לברוח מזה, יש פה יותר מדי כדורים באוויר, יותר מדי יריות. איך אפשר לברוח מכל זה? לא, אבל יש פה אין סוף, הם מגיעים מכל כיוון, זה לא הגיוני. מה? כן, אבל... זה לא הגיוני, צריך להתרכז ביותר מדי דברים בשנפול, זה לא הגיוני. הם הגזימו לגמרי. לא שהקודמים היו קלים, כן, זה לא... הבוסים הקודמים לא היו קלים. פשוט עברנו אותם כבר. הם לא היו יותר קלים, פשוט סיימנו אותם, אז אנחנו שוכחים מה הם היו. למה מה, כמה ניסינו את הגרדיאן והקורפטור הזה, זה היה טירוף. לא יודע אם ראינו עציב. תמשיך לראות בו בזמן שאני בורח מהעיריות האלה, אה? תהלך חיים, מור, תהלך חיים! וואו, וואו. הלך עליך הפעם. למה אתה חושב? לא. לא, לא, כל פעם הוא מחליט על מישהו אחד והולך על המישהו אחד הזה. אני הבנתי את הקטע שלי בביל הזה. כן, אז פחות הבנו את זה. או לראות בו מרחוק. אתה חייב לנסות לברוח בכל מקרה, אתה לא יודע על מי הוא הולך לראות, מור. הוא לא משנה בכלל. אתה צריך לברוח, ואחרי שהבנת במי הוא יורה, אז הוא לא משנה. כאילו, אז אתה יודע שהוא לא ישנה בוודאות. כאילו, די בוודאות, אני יודע. תפסיק לפעול למטה! אני אומר לעצמי. שיט, שיט, נפלתי למטה, יא מניאק. אבל החברים שלו החרות הקטנים למטה יורים בי עכשיו. אם אתה רואה כזה, אז תפגע בו, כן, אבל אני לא...
לא שמתי לב שיש כזה דבר. וואי, תעלה חיים אור. תן לי תחמושת. נו, איזה עצבים. מה זה? תמשיך, תמשיך לנסות כדי שתשתפר, אתה יודע, שתתחזק. לא, נו! עוד פעם נפלתי למטה, יאללה. יאללה. פרקים לנו את הצורה. אין להם הרבה, אבל גם לנו יש עוד פחות. הנה, אני מת, זהו. תשמע, היינו עכשיו הכי קרובים. לא, אבל אין לך גם בכלל... אין לך חיים. אין לך חיים, אבל יש לך סיכוי, אתה יודע, אם אתה תותח, אתה תצליח. זהו, וואו, וואו, איך אתה מצליח להתחמק מהדברים האלה? בונה, יפה, בונה, אתה קרוב רצח? יואו, מור! יואו! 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 יפה! יפה מאוד. תשמע, גם אני הפעם הצלחתי יותר מפעמים קודמות, גם אתה, אז ביחד זה... עשה את העבודה בסוף. כן, עכשיו אתה צריך לרדת פה למטה, לאיזה דלת ראיתי מקודם. לא, לא, זה היה המשך? אה, זה נפתח? כן, וואי, וואי. לא פגעו לך בכלל עכשיו, אתה יודע. כאילו ברגע, בשלב האחרון, בקטע האחרון. זהו, בדיוק, אמרתי... רגע, אין שם כלום או אין מה לשבור שם אפילו? לא, לא שם, למעלה, איפה שעכשיו היית. אין שם... לא, אתה כבר עשית טרבלינג, זהו. אבל... רגע, יש לך בטח פה קודם כל איזה צ'ק פוינט. עושה צ'ק פוינט. תן לנו בצ'ק פוינט. תן לנו בצ'ק... יכול להיות, אני לא יודע. מה, עדיין אין צ'ק פוינט? כן, תבדוק את ה... הנה, רגע. ובואנה, אנחנו משחקים כבר 45 דקות, כאילו כבר. וואו. אמרתי, זהו, שהחלטנו שאנחנו מפעילים את כל הסקילים, וזה עזר לנו, השתמשתי בהכל, בשלושתם ביחד. הפעלתי הכל ביחד. מה זה לחצי? חצי של החיים של הבוס? מה? לא יודע, כאילו ככל שאתה משתמש יותר בנשק זה טוען את זה. לא, זה לא רק קולדאון, זה גם ככל שאתה משתמש בנשק אז זה עולה לו המוד פאוור מסביב. שים לב, כל יריעה שאתה נותן זה מעלה טיפה במוד פאוור. תסתכל על זה, כן. אני לא יודע, אני לא חושב שזה קולדאון רגיל, אני חושב רק אם אתה משתמש בנשק. תבדוק את זה. טוב, וואה, טוב, יש לנו הרבה, הרבה אפשרויות, לאן... עכשיו...
אני רואה פה שתי דלתות שאפשר ללכת אליהם. רגע, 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 רגע. אני רואה... לא, רגע, דלת... אוקיי, דלת עם, עם ריבוע צהוב מלא, זה אומר כבר היינו. אז אנחנו צריכים את, את הדלתות שאתה רואה על המפה עם ריבוע לבן ריק. תקל על המפה, איפה שיש ריבוע... יש פה, אני רואה, אני רואה שלוש דלתות עם ריבוע לבן ריק. צריך לשלושתם ללכת. למה שמאלה? שמאלה זה מביא אותנו ל... בכלל לאזור אדום שלא היינו בו בכלל, אני רואה, אבל בוא נבדוק, נו, מה אני אגיד לך? מה יכול להיות? לא, אבל יש שתי דלתות. אני לא יודע באיזה בהם ניסינו. מה זה פה? בשתיהם ניסינו ולא היה פתוח? אני לא מדבר, אני לא מדבר על שתי הצמודות. יש שתי צמודות ויש עוד אחת בצד אחר לגמרי. תקל על המפה. לא, מה פתאום הרגנו את הבוס? הדלתות האלה, יש עליהן ריבוע לבן ריק, זה אומר שלא היינו. אבל יש פה שתיים כאלה. לא, אני לא יודע. אני חושב שאתה ממציא. אבל בואו נראה. אבל בואו בוא נתקדם פה. רגע, מה... רגע, רגע, אתה לא אמרת מה השגנו, אתה לקחת משהו, ומה לקחנו? אתה לקחת את זה, ב... אתה לקחת ב... ביומי פורטל קי, נכון זה מה שלקחת, או שלקחת משהו אחר? ביומל, משהו כזה. איפה אתה רואה את זה? נכון, גם את זה לקחת, נכון? אני אגיד לך מה זה, זה ליצור נשק של בוס אחר כך. כל בוס שאנחנו הורגים, אפשר ליצור נשק של בוס. וגם אני רואה שיש לי טרייט לבזבז, אז בוא נבזבז. יאללה, שמתי עוד דמג', רידוס דמג', ויאללה, לאן אתה רוצה ללכת? בוא נפרק. יכולים, במדרגות הפשוטות האלה? פושטיות האלה? יאללה, בוא נראה. מה? מעלית. לחצת על הכפתור אבל? אולי צריך לראות בו, תראה בו. או שכן או שלא, אני לא יודע. אולי אנחנו צריכים איכשהו להפעיל אותה אחר כך, אבל אני לא יודע. מה זה? לא יודע. אולי אי אפשר כרגע. מי שמץ. בוס מחסריח זה היה. פלוטקינג. קצת מניה. טוב, בוא נצא מפה, אי אפשר עכשיו, אחר כך נעשה את זה. מה זה הדלת הזאת? ידיים נעולה? פתחתי פה דלת, מור, בוא. זה... כנראה בהתחלה היינו פה כנראה, ואז לא הצלחנו לפתוח את זה לצד הזה. עכשיו אנחנו יוצא... הבנת? בהתחלה היינו פה, עכשיו זה קיצור דרך שנוכל לחזור לפה כל פעם. רק מבפנים אפשר לפתוח את זה, כי מבפנים נמצא המנעול, אז עכשיו הרמתי אותו. איפה אתה? בואו נראה מה יש שם. ג'אייר, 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 מה זה? מה זה? מפלצת מוזרה, מה זה? היא לא מתה, מור. בוא, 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 היא לא מתה. אני הורג אותו, הרגתי, הרגתי. זה היה כמו פיה כזאת, זה היה פיה. אבל ירד לזה סתם איזה... ירד לזה סתם איזה, נו, איזה נפל תחמושת בסך הכל, לא משהו... וואי, וואי. כן, אני אחזור אליך. לא, זה גרוע אתה. אמרת שתיים.
מגיעים אליהם. שיט, שיט, שיט! לא, לא, לא! איפה הם? איפה הם? הנה הם. וואו, וואו, תראה כמה יש! יש, יש פה עוד. איפה היא נעלמה? הייתה פה עוד אחת. אבל יש משהו למעלה שכדאי ללכת? איך הולכים לזה? כן, אבל הם יחזרו. טוב, בינתיים אני אמשיך בלעדיך לזה. שרה. רגע, אני רואה שם כנף למעלה, זה כנף של פייה. שזה סתם... איזה מעלה? רגע, להיכנס לפה או לעלות פה? אה, לא. אני לא בטוח אם יש פה. אוי, שיט, יש פה משהו. הנה, הרגתי אותו, ראית. להמשיך לפה. יש עוד? כנראה. אני אמור לקפוץ לשם כאילו או מה? לא, לא, לא! עוד אחד? רגע. היי! הוא מת? הוא לא מת? לא, לא מת. הנה הוא בא. הנה עוד מעניין. נו? תמות אבל! וואו וואו. חייב להיות. כן, מור, אין פה, אין פה קולדאון רגיל, רק אם אתה משתמש בנשק. כן, טוב, תקרא את המכתב בינתיים, תגיד לי מה כתוב. אה, אתה לא, מה, אתה לא רואה שפתחתי את המכתב? איזה שטויות. לא, יש על, יש על המכתב, אני צריך לפוצץ אותו. לא, אין פה כלום. סתם, זה לא כפתור.
אולי זה המכתב. בוא נראה מה, אז רגע, בוא נראה מה כתוב, אולי זה משהו מעניין. אולי, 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 זה, זה, זה. לא. וואו, וואו, די. שום דבר מעניין, סתם. איפה? יאו, אין עוד מדרגות. איזה מדפים. אתה רואה, הרגת אותי. לא יודע. זה מה זה אמור להיות. סתם, אתה כל הזמן צועק סתם. מה? מה אתה רואה? כן. כן. This could be useful. נו, אז אנחנו צריכים להגיע לשם איכשהו כנראה. כן, אמרת לי אחרי שנהרגנו. פעם אל תמות, תעזור לי להרוג אותם. יכול להיות שצריך ללכת מסביב לש... זה לא מוות, יאללה הנה יש פה אחד. אוקיי, אחד מת. אבל תהייתי, יש פה עוד הרבה כאלה, איפה אתה? הם פשוטים בשבילי. פתאום יש פיות, מאיפה הגיעו הפיות האלה? הנה יש פה. היי, היי, מור, תעזור לי. למה אתה הולך לשם? אוקיי, אתה בודק שם אם יש משהו, אני אעלה פה למעלה, מה? איזה מלכודת. כן, יש פה, אבל גם, אני יכול גם ללכת לכאן, כאילו. אם אני אלך כאן, אתה תמשיך שם רגע, אני הולך פה רגע. אבל אל תמות, מור, לא למות. הנה, מצאתי פה איזה תיבה גם, מור, לקחתי כמה דברים, אתה רואה מה לקחתי? Forged Iron. לא, זה לא סגול, אבל זה גם משהו טוב. נו, יש פה אחד שלא רוצה למות. היי, מי יורה בי? יא בן זונה. לא, לא. יואו. היה. יש פה עוד משהו צהוב, מה זה? איירון. לא, צהובים זה דברים חשובים, אבל אתה יודע, זה לא סגולי. אתה עוד פורג'ד איירון, יפה. וואי, אנחנו נוכל לשדרג עוד מהדברים. רגע, אפשר לטפס אולי על זה פה, או מה? נפתח אותה, מה מצאת? איפה קבוצה? לא, אתה תמות, מור. אי אפשר לקפוץ מפה, אם... לא! אתה לא יכול לקפוץ מפה, אתה צריך לרדת קומה ולהיכנס מהחלון ולקפוץ. כן, דרך שהורגת אותך.
אם תישאר חי כדי לרדת. טוב, בוא בוא. אנחנו צריכים למצוא את הדבר הזה. אנחנו צריכים למצוא את הסגול הזה דחוף. הנה הסולם, רגע, אולי זה... לא, יש... יש עוד קומות שלא היינו, מור, יש קומה שהיא עדיין אדומה לגמרי. כן. לא יודע איך מגיעים אליה, בואו נחקור את זה קצת. קודם כל אני רואה פה עוד, עוד גרגולים. יאללה, תמות, ימניה. נו! הרגתי עוד גרגול. ארצ'ר, איזה ארצ'ר? אבל אתה יודע שהוא צועק, כי אתה אומר לא לצעוק, כן? אסתה! אני דילגתי שם בתוך הקומה, היה איזה... נהרגתי קוסמת! פספסתי את המדרגות ונפלתי. תנסה, תנסה אותה לציין על זה. בואי, בואי, תיקן, תיקן, תיקן. כן, שלא תפספס, מו. אני נפלתי במדרגות בטעות, איזה שטויות. כן, באלה נפלתי נראה לי. באלה נפלתי? לא, באלה נפלתי? לא יודע. לא, אבל זה, זה איפה שהיה מכתב, אני לא יודע אם אתה... אתה צריך, הנה, סתכל מעליך, יש שם סולם. צריך להגיע לשם איכשהו. אני לא יודע אם אתה במקום, אני חושב שאני הייתי במדרגות שלא הגעת אליהם עדיין, מור. אני חושב שאני... אני חושב שהייתי במדרגות שאתה עוד לא היית בהם, זה אני חושב, אני חושב. לא יודע להגיד לך ודאות. לא, זה לא מרקתי, מה פתאום. זה יכול להיות מבפנים, אבל... לא, לא! זה ממש לא שטות לי, זה יותר גרוע. לא מדדתי פה. איי, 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 תפרקו אותנו. לא. מה, מה? כל יכול להיות, אם אתה מאמין. למה אתה סתם את, מור? למה בפנים? איזה סולם? היי! תראה את החרא הזה. אני חוקר כמו שצריך. כן.
אה? לא, רגע. איפה אתה יודע? כן, כן. הנה אתה. הנה, זה, כאן רציתי לעלות מקודם. אני נפלתי. פה נפלתי. איפה? כן? אבל יש פה איזה חלונות משהו. זה לא בדקנו. בואו נראה. אין, יש פה... לא, זה בעצם, אין פה אלף פעם. לא, לא, מכאן צריך... צריך לעלות מפה עוד קומה, אבל... לא, אין בו שום דבר. כן, אבל איך מגיעים לזה, לבחוץ חשוב? צולם, צולם. רגע, יש פה גם סולם ויש פה גם... מה זה? רגע, עוד לא נעלה בסולם, נזדוק אם יש פה עוד משהו. יש שם תיבה שאפשר לפתוח, אני רואה. וואי, גם משהו סגול היה. אולי זה מה שראינו. טוב, עכשיו נעלה בסולם, רגע, אני אפול פה רק. בוא נראה. עוד מכתב. אני לא קורא את זה, נראה לי סתם שטויות. עוד סולם. אין, לא טוב. אני רואה שיש פה זה. הנה זה, לכאן רצינו להגיע. רגע, איך מגיעים לש... אני צריך לסובב את זה עד שהסגול ירד אליי. כנראה. רגע, קודם כל, מה זה? או, עוד טבעת ו... פורט זיירון. ומה זה? מה זה? עכשיו המעלית תפעל. הנה, מעלית, אפשר להפעיל אותה. אני לא צריך אותה. כן, אני לא רלוונטי, אני רוצה להגיע לסגול שפה הרי. בוא נראה. בוא נראה מה זה. אני צריך להשיג משהו כדי להשתמש בזה. אנחנו צריכים להשיג... מפתח כלשהו, זה מראה לי את המפתחות שיש לנו, אבל אף אחד מהם לא רלוונטי. טוב, צריך להפעיל את זה איכשהו. כן. כן, זהו, עכשיו יש מעלי. אז יהיה לנו מעלי. אתה רואה אוטומטי. כן, אוטומט, לא צריך שטויות. אוטומט.
כמה. בוא נבדוק מה היא עושה. בוא נראה מה היא שווה. אם היא שווה. בוא נראה. Increase the duration of all status effect applied by the wearer. Duration. מה, איזה סטטוס מדובר? כאילו, מה זאת אומרת? אני לא מבין, הם לא ברורים. איזה סטטוס? מה? של מה? טוב, לאן אנחנו צריכים ללכת? רגע, אני אשתין ועוד אנחנו נמשיך ללכת לאנשי. לא, אתה מוכן? אמור? מור? מור? ברחת? אה? אה? לא היית פה. רגע, אני רואה... אני רואה לה איך אנחנו צריכים ללכת. פה ישר עכשיו. כאילו, לעבור את הבניין ולכת ישר. כאילו, עדיין... כאילו, עדיין לא לדלתות, אלא ל... יש שם פשוט אזור אדום שלא היינו בו, אז בוא נראה. אחר כך כנראה לדלתות. בוא נראה. בוא נראה מה יכול להיות. פרקו אותנו. הנה, יש פה אנשים. כן, אנשי העיר הפשוטים, אתה יודע. אני אציע עין שתעזור קצת. הנה, אני רואה שיש פה... וואי, וואי, וואי. הנה, בוא, בוא, יש פה סולם, בוא נעלה. הנה, יש פה אנשים. יש פה אנשים. היי! גם מאחוריי המניאק, לא! וואי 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 וואי, פרק אותי, מה זה? איך זה, כמה הוריד לי חיים, מה זה? זה הכל... בוא נראה, רגע, יש פה לרדת, אבל יש גם למעלה משהו עדיין, כאילו יש פה קדימה. בוא נמשיך פה רגע. למרות ש... למרות שיש פה גם להמשיך לשם, לשם, לא יודע, יש פה מה... רגע, בוא נהיה לחיים קצת.
שבועון שעושה גול. עוד טבעת. היו שתיים, הרגתי אחד איתם. יש פה מלא, מור. באים להגיד לנו שלום, סך הכל, יש פה מלא. הנה, יש פה עוד כמה, וואי וואי. מה זה, לא מפסיקים לבוא. מאיפה הגיע? יש פה סולמי, תפסה פה. מה זה, מה זה? וואי, שם, וואי, וואי, חולדה ענקית, מור. אני מקווה שלא. צריך לקחת מה שנפל נראה לי, אבל בטח משהו נחמד. כן, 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 זה מה... לא, אפשר... אני לא יודע אם יש משהו למעלה, אבל רגע, בוא ניקח את זה, מה אכפת? איי, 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 מישהו עלה. איך יא בצונה? זה בטח איזה, נו, איזה משהו, כן, אלומינוס קריסטל הזה. זה משהו טוב לשדרוגים, אני יודע. רגע, לאן עכשיו? אין למ... לא, לא נראה לי שצריך למעלה, או שאתה רוצה למעלה, או מה... הנה, בוא, בוא לפה, מה זה פה? כלום. כן, צריך להמשיך פה ישר, בוא נמשיך ישר רגע, נראה אם יש משהו. מה זה? פה? איפה? יש פה אנשים, זה מה שאני יודע. יש גם למעלה שם משהו לעשות. היי, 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 מאחורה! גם אתה שורף אותו, אני רואה, כמו שאני שורף. הפעלת את הסקיל שלך? אצלי זה לא הסקיל של האולטרה, אצלי זה הסקיל הפשוט, של הנשק. של השאטגן שלי, כן. וואי, יש פה עוד מלא מים. נראה לי שכן, זה הבוס של המפל. תשמע, אולי... וואי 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 וואי! הנה עוד חמודה. הורדנו אותה ביחד, יפה. עוד אחת. בוא, נלך מפה. הנה יש פה דלת שלא היינו בה. אבל אנחנו צריכים ללכת לדלת, לא חקרנו שם. מה זה טבעת? לא, עוד מעט נחזק את עצמנו ב... פה ולדלת. זה אחת מהדלתות שאמרתי לך שצריך להגיע אליהן. רגע, רגע, רגע.
זה לא אחת מאלה שאמרתי לך, אבל זה כן במקום שאמרתי לך שצריך ללכת אליו, שלא חקרנו. יאללה, בוא. בוא, זה הדלת שלנו עכשיו. זה... דברים. לא, אולי נשיג פה את הדברים שפותחים לנו את המגדל, את הדבר הזה במגדל, או לא יודע. לא יודע, וואי וואי, זה, אלה בטח חוזרים לחיים. רגע, יש פה צ'ק פוינט קודם כל. מאיזה בוס, מאיזה בוס רציני. בוא ננסה להרוס אותם. אה, אפשר להרוס אותם. אה, יורד להם חיים, תראה. מעניין למה זה ככה. רגע, מפה אתה הולך או שיש דרך אחרת פה? שיט, נשרפתי. נראה לי צריך להרוג אותם, אחרת הם יחזרו לחיים ופרקו אותנו. הם לא יפים. אין, מה אתה? בוא בוא, בוא... רגע, רגע, יש פה עוד סמטה. בוא בוא, אל תשאיר אף אחד עומד. כן, הגענו למקום חדש. וואי, מה זה? מה זה? גרים ריפר? מה זה הדבר הזה? וואי, הוא חזק! טוב, אני מוציא עין שתעזור לנו קצת, לא יזיק. אמרתי לך שהם יחזרו? כן. רגע, מה יש פה? יש משהו? יש פה משהו... הנה, הנה, יש פה תיבה. Purified Salve, מה זה? כן, טוב, איזה כיף. איזה שעון? איפה? איפה שעון? איזה שעון? איפה אתה רואה שעון? ומה, אם לוחצים עליו יש משהו? איפה אתה רואה את זה? אני לא יכול ללחוץ עליו, איפה אתה רואה? אוקיי, בוא נראה. מה, תן לראות את זה. איפה, תן לראות. תן לראות. מה לקחת? טרייד פוינט. בסדר, רגע, שנייה, בוא נראה. Look to the tower. Check the house clock. But know that old bird won't just open for anyone. Look to the tower, girl. You know what you do. מה, מגדל שהיינו בו, אתה רוצה להגיד לי שהיינו צריכים אולי לעשות... אולי היינו צריכים להביא משם איזה רמז? רגע, מה זה פה? מה זה פה? פה היית בחדר הזה? יכול להיות.
רגע, בוא נעלה את הטרי. קודם כל יכול להיות, אבל אנחנו צריכים איכשהו לדעת איזה שעה לכתוב שם. אתה יכול לחפש בגוגל מה שעה, אבל זה לא כיף. האמת, שצילמתי, לא, במכתבים לא היה כתוב שום דבר, אבל אולי, אולי צריך, הבעיה שיש פה כמה מחוגים, סתכל, יש פה כמה מחוגים, צריך לא, לנחש אי אפשר, צריך לדעת, אתה יודע מה, איך קוראים לזה, בוא נראה, נכתוב. סתם, למה רגיש? הנה, אנשים שואלים על זה אפילו, how to solve the... רגע, רגע. כן, קודם כל זה קשור למגדל שהיינו בו, מכאן משיגים כנראה את החלק שהיה חסר שם. רגע. שמוע, אבל זה לא כיף, למה אנחנו לא יודעים מאיפה אמורים להשיג את זה? לא, לא, במכתב לא כתוב כלום. רגע, איזה מכתב? פה? לא, אני... רק אני צילמתי מסך של זה, בוא נראה מה כתוב שם. לא כתוב שם כלום, אני קראתי אותה, מה? הם גם פה לא מסבירים איפה הם יודעים. לא, זה ייתן לי אם אני אעשה את זה, רגע. לא, למה זה, מה זה רנדומלי? הנה, עכשיו צריך לשים את זה במגדל שהיינו בו. בואו נחזור למגדל עכשיו. בשביל זה עשינו... הרי בשביל זה עשינו את כל זה, בשביל המגדל. ואז אנחנו מסתיגים שם איזה חלק. כאילו איזה. אני מקווה, כי עשינו משימה רצינית בשביל זה. והרגנו אנשים. אתה זוכר איפה המגדל הזה היה בכלל? לא, אנחנו הלכנו די הרבה להגיע לפה, לא? זה, יש לנו מספיק חיים עכשיו, מה? קורא, טיפי. לא מדבר. עכשיו היא... איפה? אני לא זוכר איפה זה היה. רואים את זה על המפה? רואים את זה על המפה. זה מגדל ענק במפה.
עוד פעם החרות האלה, יאללה, איש. כן, זה חופרים. טוב, כי היינו בצ'ק פוינט. כן. מה לקחת האיירון? זה עוד מעט, עוד מעט שנסיים המגדל, נעוף, מור, מור, יש פה עוד משהו, יש פה תיבה. מה זה? וואי, וואי, אורדינרי ריינג' דמג', מה זה? טוב, עוד מעט נחזור לעיר לשדריג את הנשקים לפני שנתקדם. אחרי המגדל, קודם נלך למגדל. כן, בגלל זה אחרי שנלך למגדל ונראה מה קיבלנו. טוב, בוא למגדל, איפה המגדל? היי, ירית בי? וואו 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 וואו, הורדנו אותו באוויר. היי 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 היי, בוא נה, אני מוריד 700 עם הנשק. לא רואה משהו מיוחד. כן, אנחנו בכיוון, בדרך למעלית. עוד רגע הגענו למעלית. רגע, זה הבניין? עוד מעט, ניקח את החלק. איך עוד לא השגנו שום מגן חדש וכסדה? צריך לבדוק את הנושא הזה. יכול להיות. לא. נו, מה קורה? הפעלתי את השעון, תראה, הוא זז. מה זה? New material broken timepiece? מה זה? מה זה עושה? איפה הוא? הנה הוא. מה הוא עושה? Precious shard. איך תדע? אולי זה ייתן לנו איזה משהו, אני לא יודע. whatever time it was, is ever, it's not really enough. yeah. אתה נטשת אותי למעלה. אי אפשר. מחזיר לי את זה? יפה. יש פה חור כזה ליד ה... מה זה, אפשר לתת פה? אבל אפשר לתת פה. כן, ברור. אבל יש לי כבוד.
טוב, עכשיו צ'קפוינט אפדייטד היה כתוב. מה, הלכת על הצ'קפוינט? טוב, עכשיו אנחנו צריכים באמת ללכת למקומות, לדלתות שמסומנים במפה כנראה. כאילו זה... על מי? למה? למה לא? על מי אתה יורד? כן, ראיתי מלא פיות קרועות בבניין. רגע, אתה רוצה ללכת לעיר, לא? כן, אבל אם לא נלחץ פה, אז ברגע שנמות, אנחנו נהיה במקום אחר. כן, זה אין בעיה, אבל אנחנו לא חלשים. הנה, אני רואה כבר את הדלת שצריך להגיע אליה, אז אני... לא יודע למה אתה טוען שאי אפשר להיכנס לזה, אבל... הנה עכשיו, מה? הנה עכשיו, זה לך ישר, אנחנו צריכים ללכת ישר, תסתכל במפה, ישר לאיזה דלת לבנה. ישר. לא שמאלה, אמרת ששם זה נעול עם שער. מה לא? יש שתי דלת, שלוש דלתות שצריך להגיע אליהם עכשיו, לאן אתה לוקח אותנו? הצהובות עשינו, אני מדבר על לבנות. לא, אתה הולך למקום לא נכון, מה יש לך? ימינה? לא יודע אם זה. נראה לי אתה לוקח אותנו לדרך ללא מוצא, אבל בוא נראה. מה זה? איזה בוס? מה זה? מי פוגע בי? לא, אבל לאן לקחת אותנו? וואו, אני לא מבין. פרקים אותי פה. איך עלית הרבה? למה? אבל היינו שם כבר. וואי, מור, הרגו אותי. לא, בא לפה סתם איזה קור. אבל אתה החזרת אותו למקום שהיינו בו כבר. טוב, אתה צריך להחיות אותי. מהר, זה שאני נעלם. מאור, אני עומד להיעלם, זהו, אני לא אספיק לחיות, אתה צריך עכשיו ללכת לצ'קפוינט. איזה בוס? איזה בוס? אין פה שום בוס. זה גם לא מיני בוס. זה אליף. אליף. צריך ללכת לצ'קפוינט. נועלת על עצמך חיים. לא צורך מכירים, נועלת על עצמך חיים. לא נראה לי. איזה שני? יש פה שני ושלישי. ורביעי. Mm.
מה זה, למה יש מעליך מלא דברים פועלים? הפעלת מלא דברים או משהו? אני רואה מעל הזה, יש לך מלא דברים שפועלים עכשיו, מלא. יש לך מלא דברים. אני רואה 4 או 5 דברים שלך שפעילים. כמה סקילים הפעלת? אני רואה 5. עכשיו 3, עכשיו 2. היי, מי יורד בי אלכו? באמת. עכשיו אני בכיוון, כאילו בו, כיוון שהתכוונו אליו, בוא נראה. בוא נראה אם יש שם משהו באמת. וואי, יש פה מלא חופרים. היי, עליתי רמה. בוא, לכאן, נכון? לכאן התכוונת. איך, גם מניאק. מה יש פה? רשת צ'ק פוינט. איך מגיעים לצ'ק פוינט? צריך לקפוץ פה ככה. למה? כי הצ'ק פוינט היה קטן? מחשפה! מיני בוס כאילו? מה זה? זה מראה כאילו יש דברים ירוקים בפנים. מה זה דברים ירוקים האלה? אתה רואה במפה דברים ירוקים? רגע, רגע. רגע, יש פה כמה דלתות. אבל רגע, אתה הולך למקום אחד ויש פה עוד מקומות. יש גם פה מדרגות. אני לא יודע, אולי הקומה הזאת לוקחת אותנו למקום מסתורי. לא, יש פה דלת, אני רואה, יש פה דלת. כתוב כאילו... מה זה? סתכל, כתוב כאילו יש פה דלת. אולי מקומה אחרת. מי זה? זה הירוק שראינו במפה, האנשים האלה. דיברת איתו? מה לא, אתה דיברת איתו, אתה לחצת. So there's a way. יאללה, תפר לי מה קורה. The asylum, mate. The asylum. You ask them, and they'll say we're crazy, all of us. But no. They're the ones who are crazy. They don't see. No. Don't want to know. That's where they're to protect themselves from what they don't. But we see. All of us in here. We see. יש פה עוד אחד. נדבר איתו גם רגע. כן, סיכופתם פה. הנה עוד אחד. וואו, וואו. מור, יש פה אנשים שתוקפים אותי. הנה, אני רואה שם משהו ירוק. מה זה? הנה, פתחתי את הדלת הזאת שקיצור דרך, כאילו. אבל רגע, יש פה עוד... אבל יש פה עוד משהו? לא, פה אין כלום... יש פה דלת. וואו, מה זה? פורג'יירון. זהו, איזה שדרוגים נעשה, וואו, וזה, נוכל גם ליצור בטח בוס וופן חדש מהבועה המסריחה הזאת. מה, אבל נעול? אין לי מפתח לזה, מור. אי אפשר לפתוח את הדלת, אין לי מפתח. לא, אני אומר לך, אנחנו לא צריכים להיות פה, אנחנו סתם באנו לפה. אנחנו צריכים ללכת לדלתות האחרות שעל המפה. כן, אבל נחזור אחר כך. אבל כתוב פה כאילו, סתכל, כאילו מפה... לא, אבל זה בטח הקומה העליונה, פשוט אי אפשר להגיע אליה כרגע. דיברתי עם כולם.
לא, הם לא עושים כלום, הם סתם. לא, לא. איזה לקפוץ למטה, מה פתאום? יש פה מדרגות, לא ראיתי אותם מקודם. לא, לא, אל תגזים. רגע, יש פה משהו לקח? זה בצד השני. רגע, רגע, בוא נבדוק מה יש פה בדלת עוד עצמו. וואו, וואו, מה זה? יש פה שדים! ראית את השדים? כן, אבל זה... רגע, יש פה עוד מה, ירידה למרתף. וואי, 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 וואי! אני במרתף מור, יש פה דברים מפחידים במרתף, בוא לפה. אז רגע, אתה רוצה נלך לפני המרתף ל... ראיתי שיש עוד איזה דלת. ראיתי שיש את הדלת הזאת, היית בא? רגע. לא, לא, לא זאת, לא זאת. פה היית הדלת, זאת. מה יש פה? יש פה גם מכתב, מה זה? מה זה המכתב הזה? ומה זה הכספת הזאת? צריך לדעת... מה הקוד שלנו באמת? בוא'נה, גם את זה אנחנו יכולים לבדוק מה הקודים של זה, אתה יודע. אבל אתה רוצה לעשות את זה ככה, כאילו? זה לא כיף. אבל תבדוק... רגע, רגע, בוא נראה. בוא נראה. בוא נראה. רגע, רגע, אני רק רוצה לראות אם... כתוב שהקוד הזה הוא חלק משיר של דוקטור... אם נרד פה למרתף, אז שם נשיג את הקוד. כן, כתוב ששם משיגים את הקוד. רגע, תן להבין שנייה. זה כאילו, זה לא כתוב לך במפורש, זה כן תלוי במכתבים לפעמים שאתה רואה אולי, אבל הם לא כותבים לך במפורש, אלא סוג של קוד כזה, כן, אבל, לא, הביאו את הקוד, אבל אתה יודע, כתבו לנו איך משיגים אותו, גם אם אנחנו רוצים ל... בוא נחכה, בוא נראה מה יש. שמה, הכל כיף, אני אף פעם לא נעזר בדברים, בקודים, בדברים כאלה, אני תמיד עושה את זה לבד, אבל... בוא נראה מה נכ... הנה, תראה מה קיבלנו, נשק, נשק. וואי, זה אנדגן, זה במקום הנשק השני. שטגן קטן, כאילו, שטגן קטן. בוא נשים אותו רגע, נראה מה הוא שווה. הוא לא טוב עכשיו? בוא נראה. האמת ש... כן, האמת שהוא לא משהו, הנשק הנוכחי שלי יותר חזק, אבל אם אני אשדרג אותו, יכול להיות שהוא יותר טוב. 170 ומשהו. כן, האקדח שלי מוריד 170 ומשהו. אבל הוא יורה לאט לאט, לאט לאט. לא, הוא לרחוק. אבל הוא יורה לאט לאט. בוא, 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 יאללה, מור, יש פה חרות להרוג. יאללה, בוא נרד למרתף. כן, יש פה גם כל מיני חדרים קטנים. זה כאילו תאים של אשפוז. איך כמה נהיה? יש פה עלייה למעלה, אבל רגע, עולה לפני שנייה לשם. בוא נבדוק אם יש פה עוד דברים. לא. אבל יש פה עוד מפלצות, רגע. יש פה משהו לקחת. מור, לקחתי? מה לקחתי? מה זה? הנה, יש פה אפשר לדבר עם זה. אבל צריך להשיג משהו. כל פעם צריך להשיג משהו. טוב, אז יש פה עלייה, בוא.
בוא איתי. אתה רואה? הנה, אני פותח פה את הדלת, תראה. לא יודע, משהו ירוק. טוב, זה הבנו, בסדר, זה היינו פה, כאילו... עכשיו אפשר לפתוח את השער מבחוץ? מבפנים, לחוצה? צריך לנסות. נו, לא יודע, ניסית לפתוח או לא? מה זה משימה? כן. רגע, רגע. רגע, לפניה יש פה עוד דברים לקחת, רגע. לא, לא, אל תפתח אותה עדיין, רגע. אני לא פותח אותה, אני קורא ספר. כן, כן, תתרחק מזה רגע. בוא נראה, מה זה האדום הזה פה? מה זה? מה זה? New Quest Item. בוא נראה מה זה. מה, יש לנו מלא דברים, קווסטים ושטויות, אבל רגע, מה זה מה שלקחנו עכשיו? אולי זה זאת שלמטה, זאת שבמרתף, אולי אם זה פותחים אותה, אבל אולי קודם נבדוק מי זה מעצבנת פה? איך תדע? וואי וואי וואי, מור. זה רק... זה בוס. מיני בוס. זה מיני בוס נגיד. וואי, זהר. מה עשה לך? זה מיניבוס נגיד, זה מיניבוס. לא, זה מיניבוס. וגם שרפתי אותו, שרוף אותו גם. וואי, זהר, תברח מהקוביות האלה שהוא זורף. כן, כן. וואי וואי, זה מעצבן משהו שולח, מה זה? איך בורחים מזה? וואי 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 וואי, תראה מה עושה לי המדיה כזה. פרק. הוצאתי את העין, תוציא עין. לא מאמין לך, מור. כן, כן. לא! שיט! רגע. פלתי. יש! יא בן סונה! רגע. כן, רגע, בוא. מה זה? נו, מה עשית? קיבלתי ניו מיוטייטור, צריך לבדוק מה הוא עושה. יש פה משהו מיוחד, מור. הנה מפתח לקומה השלישית של הבית. יאללה. אבל איך אני אחזיר אותך עכשיו? לא, זה מפתח לקומה השלישית, היה כתוב. לא, אני ציקו. אין פה דרך ללחוץ על השער בכלל. דיברתי איתו, לא עושה כלום. אז אי אפשר לחוץ על השער בכלל. אתה לחצת על השער? אי אפשר. מה? לא, אין פה על מה ללחוץ. וואי, תקשיב, אין לי תחמושת אפילו. מה זה? רגע, איך יורדים לחזרה למרתף? כי אני אגיד לך מה, אולי עכשיו אני יכול להעיר את האישה הזאת שם. איפה יורדים? זה פה? בוא נראה אם זה, אם זה מה שיעיר אותה. אני מקווה שלא, כי אין לי כוח עכשיו לזה. וואו, בוא נראה את שנייה. לא, עדיין אין לי, אנחנו צריכים ללכת קודם לקומה השלישית למעלה.
אבל איך אני מחזיר אותך לשחק? זה רחוק. איפה היה כזו? רגע, אני אעלה לקומה השלישית, אולי שם יהיה איזה צ'ק פוינט, אולי יהיה איזה צ'ק פוינט, לא יודע. תשמע, גם אני צריך צ'ק פוינט, יש לי רק... בקושי יש לי חיים. איך עולים פה? פה? כן. זה קרוב? זה קרוב הצ'ק פוינט? נו, אז מה בעיה? אז יאללה, נו, בוא נעשה את זה ונחזור ביחד ונלך לקומה שלישית. יאללה. לא נורא, הם חל השלושות. כן, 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 ראיתי, אתה פעם אחת אתה ירית בה, פעם שנייה אני יריתי בה. כן. אני ראיתי אותה במרתף, אתה ראית אותה בקומה הקרקע. יאללה. יכול להיות, יאללה, בוא, אני הולך לפתוח לנו את הדלת. יאללה. פתחתי את הדלת. וואי, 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 הולך להיות מפחיד. הנה, בוא נלחץ על המפתח, להשתמש בו. יאללה. וואו, חברים שלנו. אחד ברח. הנה. רגע, אפשר לעבור מפה, שכאן זה נעול, תראה. הנה, יש עוד, וואי, וואי, וואי. טוב, אי אפשר לעבור מפה בכל מקרה, אנחנו צריכים... וואי, וואי, תראה כמה! תעלה חיים, אור. וואי, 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 תראה כמה! בא אליך מאחורה, וואי, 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 איזה חזקים הם! לא, לא! יש פה משהו חזק רצח, מור! וואי, תראה כמה הם! היה שם אחד כזה עם מטה כזה. בוא ניכנס. צריך לקפוץ פה למטה, לא, רגע, יש פה... לא, לפה. אולי למטה כן בהמשך, לא יודע, אבל כרגע... רגע, יש פה מלא להרוג קודם, בוא תהרוג. אני רואה שיש פה דברים לקחת. יש פה משהו לקחת באמצע. תראה, יש פה משהו אדום. מה זה? מה זה? New Quest Item. אולי זה יחיה את הזאת שבמרתף, אני לא יודע. רגע, יש פה עוד דלתות? מה זה? יש פה דלת. וואי, יש פה משהו, מור, יש פה איזה משהו מיוחד. All players must be near, בוא לפה, יש פה... אז תיקח מה שצריך ובוא, למה אני במקום שצריך להגיע אליו. בוא. כן. בוא, טרבני. ראה לי. משהו מטורף עכשיו יהיה. מה זה? אפשר לחזור אחורה, אבל... אבל הנה, אנחנו עכשיו בנימוז ריטריט, מה זה? לא, זה השם של המקום. יש לך טריט לעלות? גם לי, יאללה, אני אעלה את הברסקשקין הזה. דמג' רידאקשן. אני הולך על הדמג' רידאקשן בעיקר. בוא. מה זה, מקום מיוחד, מה זה? טוב, הבנתי, לא נצטרך ללכת, יש פה רק מקום אחד ללכת, בוא. הנה, עכשיו, הנה, עכשיו צ'ק פוינט. עכשיו נגיע לבוס של המקום הזה.
מה, אתה יכול מכאן לשלוח אותנו לעיר אם בא לך להתחזק ואז נחזור לפה. אתה יודע שעכשיו יהיה פה דברים חזקים. מה זה, מה זה? מה זה, מה זה? נו ו... מה זה עשה? נכון, כן, אני לא יודע מה הוא עושה, אבל כן, לא יודע. זהו, לקחנו, נכנסנו. אל תיפול פה בצד. וואי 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 וואי, בונה, זה זאת מהלוגו של, זה זאת מהלוגו של המשחק. עם הטובים אתה רוצה להגיד לי? רגע, מה אני עושה? איך אני אמור לקפוץ עליה? מה עושים? הנה, נדבר איתה, הנה, נדבר איתה. How intriguing. It would seem this twisted world is not yet depleted of... וזאת מהתמונה של המשחק, ראית אותה, לא? חשבתי שאמורה להיות רע, אבל כנראה מהטובים דווקא. I am Namue, artisan. זאת Namue. אני מעדיף, כן. בוא נקשיב לה רגע. Still, it is my gift to see what cannot be seen and to forge what cannot be forged. So then, strange one, what brings you thus before me? בוא נראה, נענה לה על שאלות עכשיו. קיבלתי טרופי! בלו גודס. בוא נראה. בוא נענה לה על השאלות. You are not the only soul seeking answers thus. There was another. A denizen of these kingdoms twain. And my answer for him was that which I now tell you. You have been marked as prey. Like a grazing beast in the eyes of a creature unlike anything else in this twined world. The once beautiful Nightweaver. When she finds you, you cannot survive unless you might hunt her first. Seek her out, strange one. Carry the heart of one of her recent victims to her realm. אני אומר שאנחנו צריכים לצוד איזה מישהי שנקראת Nightweaver. Perhaps she is a powerful creature of the kind you seek. I can send you to her hunting grounds. It is the only aid I will grant. The goddess, strange one. The everlasting goddess of dreams. Beloved. אם היא רוצה. Beatified by all fae. Alas. She is no longer thus. When our world was debauched, so also was she. We are all of us lost in this colloidal kingdom. אתה שואל את כל השאלות קודם. היא תשלח אותנו עוד מעט, להנטינג גראונד. רגע, עוד מעט. שנצם... It will be a place of untold woe and suffering. Indeed, he must have passed through this dwelling already to have her mark upon you thus. Be warned. Said grounds are ruled only by chaos and discord. There is much to fear besides the creature herself. Discord, yeah. Be certain you are prepared. זהו. עכשיו אני אומר לה, I'm ready, send me to the hunting ground. עכשיו יש לא נמות עכשיו, מור. מה פתאום, לא שדרגנו כלום. יאללה, בוא נראה. אולי. אני מקווה שכן, כן, אנחנו צריכים את זה. הנה, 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 יופי, יופי. בוא עכשיו תקח אותנו לעיר, איך להתחזק. בוא נלך להתחזק דחוף. עדיף להתחזק קודם. בוא נראה אם יש לנו... כן, לא יודע.
טוב, אנחנו נגלה מתישהו למעלה. שגנו הרבה דברים שעוד לא יודעים במה להשתה. למה יש לנו, נו, קרפט וויפן מוד? לא, אבל כן, זה... בוא נראה מה זה. עד שמופיע הכפתור, מה? בוא נראה, יש פה כמה עכשיו, אתה צריך לבחור איזה כנראה. איי, מה זה? זה בונסנט. אנחנו יכולים לבנות... וואי, בוא נראה, אנחנו יכולים לבנות הרבה. זה מכמה בוסים, כי יש פה כמה, יש פה קונפלוקס פריזם, יש פה ברוקן... גם מהשעון שהשגנו, מור! הנה, בוא נראה, זה מדברים שהשגנו. זה מהבוס הבועתי המגעיל, זה מהשעון, וזה... אוקיי, זה משהו שאתה בנית, אבל אני עוד לא, בסדר. כאילו... בוא נראה... Best live that fate to... וואי, לא יודע, מה זה עושה? You'll blink and be dead without... מה זה עושה? מה... אולי צריך לקרוא מה זה עושה, כאילו באים בגוגל או משהו. בוא נראה מה זה עושה. Time lapse, בוא נראה מה זה. לא מלא, אבל זה, שמע, זה משהו מיוחד. בוא נראה. בוא נראה. Creates a sickman and blast, which freezes all standard enemies for 7 seconds. Sick. לא, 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 זהו, אתה... אני אגיד לך מה, מה שאתה צריך לה... זה עושה פיצוץ ברדיו של 6 מטר, הבנתי נכון, ומקפיא את כל האויבים הרגילים ל-7 שניות, ו... ואם אתה פוגע באויבים בזמן הזה, אז זה מפסיק את האפקט של ה... של ההקפאה. אז מה עשינו בזה? לא, זה סתם, אני לא יודע מה זה אומר, אני סתם לא יודע מה זה. אבל בוא נראה, מה הדבר השני? לאנצ'ה זה סלו... אוקיי, זה לשלוח כדור גדול כזה, כמו שהם שלחו עלינו כל הזמן. בוא נראה, לאנצ'ה זה סלו, moving orb, it pulses every tracking enemies. יאללה, בניתי את זה. אוקיי. איפה אתה שם את זה? נו, זה מוד של נשק. אתה הולך לנשקים שלך. לך לנשקים שלך. ואז אתה רואה, בכל נשק יש לך הרי גם מוד וגם מיוטייטור. אתה יכול לכל נשק לשים מוד ומיוטייטור. קודם כל, השגנו גם מיוטייטור חדש. שלא בדקתי מה עושה בכלל. בוא נראה מה המיוטייטור החדש עושה. עכשיו יש לנו יותר אפשרויות בחירה, אתה יודע. הנה, אתה רואה, אני יכול לשים את השטות החדשה הזאת על הנשק, ואז במקום מה שמפעיל לי פייר וחיזוק דמג', אני יכול לשים את העירייה הזאת, נגיד, אם זה מה שבא לי. אתה יודע. במקום ה... רגע. במקום הזה. אתה יכול לשים במקום הסקיל שאני עד עכשיו שמתי, שמחזק לי את הדמג', אני יכול לשים את הכדור הזה. כן. במקום הפייר דמג' אתה יכול לשים את העירייה המוזרה הזאת שהשגנו. במסך של הטלוויזיה אני רואה רק באותיות באנגלית, אני לא יכול לראות עברית פה. לא, אני אומר פה ל... כותבים לי פה בטוויץ', אז אני... אז רגע, אז החלפת את זה כאילו? קנית את זה? שמת את זה במקום ה... אתה יכול להחליף גם את העין בזה נגיד. למרות שהעין סבבה, לא? שמע, הכל נמצא עלינו. תלוי מי עומד מולנו ולפי זה אנחנו צריכים לשנות.
דברים, אתה יודע. אתה יודע מה, בוא נבנה גם את הדבר השני שאפשר, כי למה לא? האמת שכן, אני גם לא באתי את האקדח שאתה בנית. כן, רגע, אני גם אבדוק מה המיוטטור שהשגנו. בוא נראה. אתה יודע, בוא נראה רגע מה... לא, אני משדר מהפלייסטיישן, אז אני לא יודע איזה איכות זה. באיכות המקסימלית של הפלייסטיישן. יש כמה אפשרויות. בוא, אתה מבין מתי אני מדבר איתך ומתי עם טוויץ', נכון? What is it now? לא, זה לא, כן, לא, זה לא ישחק. רגע, תן לבדוק מה עושה המיוטייטור שהשגנו מקודם. השגנו איזה מיוטייטור, שאני לא בדקתי מה עושה בכלל. בוא נבדוק שנייה. חכה, בוא נראה מה זה המיוטייטור שהצגנו מקודם, לא בדקנו. הנה, המיוטייטור החדש, זה אחד שנקרא Ingenuity? לא, זה לא זה. בוא'נה, אני לא מוצא את מה שהשגנו חדש, אני לא רואה אותה. אולי הוא לחרב. הוא לחרב. הוא עושה מלי איט, increased מלי דמג' by... לא יודע אם זה... לא יודע מה, תקשיב, הם מביאים פה דברים שהם עדיין לא משמעותיים, כאילו... משהו לחרב. טוב, בוא נראה, נשדרג את האקוויפמנט. איפה האקדח שהשגנו, הדאבל ברל הזה? אפשר לשדרג, אתה יודע, רגע, בוא, זה צריך פורג' איירון, יש לנו מלא פורג' איירון כבר. מה, אני יכול להפוך את האקדח שלי למה זה חזק כמו... וואי. אני אשדרג אותו קצת, האקדח עוד טיפה, למרות שאתה יודע, הוא כאילו מאפן, אבל... בוא נחזק את הדאבל שטגן. קודם כל, כי אפשר לשדרג אותו טיפה. בוא נראה אם הוא יגיע לרמה, אם הוא יגיע לרמה של האקדח. אם הוא יגיע לרמה של האקדח, אני אלך עליו, למרות שהוא בטח לטווח קרוב. זה יותר מהאקדח שלי, האקדח שלי הוא כדור אחד. אבל כדור אחד חזק רצח, עכשיו הכדור, תקשיב. עכשיו האקדח שלי מוריד 198 במכה אחת. נכון, אבל ראית, אני משתמש בו תמיד מרחוק, ועכשיו בעירייה אחת נגד הוא יפרק אויב. בעירייה אחת מרחוק יפרק אויב. אויב פשוט, כן? בעירייה אחת. אבל בוא נשדרי גם את השאטגן הבסיסי שלי קצת, עוד קצת. אבל נגמר לי הפורש דיירון, איזה פסטה. בוא נראה אם היא מוכרת אחת, היא מוכרת? עדיין לא? מה הסיפור שלה? מוכרת שטויות, אני לא יודע מה היא מוכרת פה, מה זה החקרה? נו, מוכרת איירון, מה אני צריך איירון? מה הם מוכרים? כן, סיכויים ושטויות כאלה, שלא מור, לא. מור, איפה הכספת שראינו בעיר הזאת? איפה הכספת?
אבל איפה, אוקיי, אבל זה שטויות, כי אנחנו הולכים לצ'ק פוינט ויש לנו, איפה הכספת אבל שהייתה, אתה זוכר? אתה זוכר שהייתה כספת? נו, איפה זה? זה לא שם. כאן? איפה זה? הנה זה. איפה זה? איפה זה? אני רואה פה משהו סגול, אבל אני לא... לא, רגע, יש פה גם... שמתי... לא, זה. אוקיי, בוא נראה. תקרא את המכתב בינתיים. בוא נראה. Like how to, where to find the code? It says it's locked on the front. It consists of one number. The code, the lock is into the bottom of the flashlight. Ma, take the inspect on flashlight. No, בחיית, איזה שטויות. כתוב שהקוד נמצא עלינו. בוא נראה אם זה נכון. רגע, איך... To find it, open your inventory. Inventory. בוא נראה אם זה נכון. בוא נראה. FTN number 4. רגע. FTN number 4. מה אתה רוצה? אולי נעשה עליו. רגע. נו באמת! איזה שטויות! מצאתי את הקוד, שמע, אתה לא תאמין, באמת. איפה הקוד נמצא? בוא נראה אם זה באמת הקוד עבד, בוא נפתח. בוא נראה אם זה פותח, שנייה. אם זה פותח אני אגיד לך. איזה שטויות, תקשיב. וואי, אתה יודע איפה זה היה? זה במקום שבחיים לא היינו חושבים, איך אפשר לחשוב על זה? הנה, פתחתי. מה זה, מפתח? מה זה? אתה יודע איפה היה הקוד מור? על הפנס שלנו. על הפנס. לא, אתה פותח את האינבנטורי, הולך לפנס, עושה אינספקשן, כאילו, כדי לקרוא עליו, ואתה יכול להזיז טיפה את הפנס. תהפוך אותו למטה, תסתכל בתחתית של הפנס, יש קוד בתחתית של הפנס. כן. מה זה? איך, מי חשב על החרא הזה? זה הזוי, אבל בוא נראה מה זה קרגו. וואי, זה הזוי. איך היינו אומרים לחשוב על זה? בחיית, איך היינו אומרים לחשוב על זה? קונטרול קי, בוא נראה מה זה הקרגו קונטרול קי שקיבלנו. Inside the saver, you can use the key to open the locked door in the container yard at the very north end of the world. צריך לפתוח, זה פותח לנו איזה דלת איפשהו פה. בעיר הזאת, אבל כן, בעיר הזאת, אבל איפה, לא הבנתי, כתוב בנור, מה הנורט פה, איפה, איך אני יודע מה הנורט פה, יש פה מצפן? יש לך מצפן באינבנטורי? כן. מה זה? מנפוקים? שירו מפה, משהו, בוא נראה שנייה. ממה? רגע, בואו אנחנו... כתוב Open Container Yard. בואו נראה מה זה Container Yard. Remnant 2. Container Yard. Remnant 2. How to use the cargo control. How to get past cargo control room. Use the head to the chest. נו, תפסיקו עם השטויות, איפה זה? מה זה cargo control room? רגע, אני אכנס לסרטון אולי? חכה, בואו נראה את הסרטון. Keep out.
כאמור, זה לאן שהלכת. מעניין מה יש לנו שם. פתח אותה. כן, ברור. מה יש פה? אה, מה זה? וואי! עוד אנטגן, אוטומטי! יואו! בוא נראה. אבל הוא מה זה חלש, מור? מה זה חלש? וואו! יש... אה, תראה, מור, יש פה עוד משהו, סתכל פה. סתכל, סתכל פה דרך החלון, מור. איך מגיעים לשם? לא יודע. למה, אפשר לעשות את זה? אי אפשר. אולי עדיין לא אמורים להגיע לשם, אני לא יודע. מה, אי אפשר לשבור את החלון הזה? אה, סתכל, אני רואה כאילו יש פה איזה כספת, סתכל במפה. כן, אה, נכון. כן. כן. יכול... טוב, אנחנו נחזור מתישהו אחרי שנסיים את המפה הנוכחית. מה, אני לא יודע אם כרגע זה הזמן שלנו להתקדם להמשך, זה כבר 11. מה, מה אתה רוצה לשחק עוד שעתיים עכשיו? כי אנחנו הולכים להאנטינג גראונד, והאנטינג גראונד הזה אין לדעת כמה זמן זה לוקח. כן. אבל אשכרה... אה, רגע, לא בדקתי מה הטבעת שהשגנו עושה, מה זה עושה? Allows 20% of mod power generation... תקשיב, אני לא מבין איזה דברים מסובכים. זה לא אקדח, הראיתי איתך בשוטגן. אה, כן, לא יודע מה זה. אה, זה היה האוזי שלקחת? אה, הוא בסך הכל יורה מהר, כן, אבל הוא לא חזק עדיין. אולי אחרי כמה שדרוגים הוא יהיה שווה משהו, כרגע הוא סתם. בוא נראה אם הוא אוכל משהו מעניין. כן, כן, שום דבר מעניין. מה זה? אה. לא, אין לי כסף בכלל. מזבזתי כל מה שיכולתי. בוא נראה אם יש לי עוד מה לשדרג. לא נראה שנשאר לי כסף לשדרוגים בכלל. לא, אבל אין לי, זה כמו של אחד, אני לא החלפת את הנשק הראשי שלך. כן, אבל אין לי למה להחליף אותו. אין לי, לא השגתי עדיין נשקים ראשיים. יש לי, יש לי את הנשק הזה שמתפצל לחמש כדורים. לא, לא משהו טוב, אני קניתי אצלו את האקדח האיטי שלי, שהוא חזק, אבל הוא התרץ. אין לי, אין לי שום דבר, אולי אם אני אצליח, אם אני אצליח שדרג את הדאבל שאטגן הזה, אז בסוף יש מצב שהוא יהיה יותר חזק. כן, הוא יהיה בטח בסוף יותר חזק. אבל צריך להגיע, אבל הוא לטווח קרוב גם בטח. טוב, אני בן אדם של טווח קרוב, אני... כן, נגד החזק. אולי רק תשגר אותנו חזרה לשם, כדי שאתה יודע, נהיה מוכנים שם.
כן, כדי שנהיה מוכנים שם בעמדה. לא נראה לי. אנחנו צריכים להגיע לאיזה בוס, לנייט וויבר הזה. או היה כתוב. למה, גם עכשיו היה לך ליב דנג'ן? עדיף. עדיף שלא. לא, אתה רוצה להתקדם טיפה או דומה? בוסית, זה אמור להיות בוסית. מה זה, חזירי? מה זה? מה זה היה? אוי, לא, עוד פעם מלא. וואי, וואי, תראה, אני עדיין לא מספיק חזק, אבל צריך לעשות שאטגנים, אדשוט. וואי, מה זה, הורידו לי מלא. לא, אקדח שלי לרחוק, אבל... זה שלך? יא בן זונה. זהר, זהר. רגע, לאן ללכת? שמאל או ימינה? אני לא יודע. יש פה סולם, בוא נראה. יש שם משהו סגול. אמיולט. בוא נראה. בוא נראה, אולי זה יהיה אחד שסוף סוף שווה? אבל כן, נו, לאויבים שסובלים מסטטוס אפקט, לא יודע מה זה אומר בדיוק. אולי אם אנחנו שורפים אותם נגיד או משהו כזה, אז הם עוד יותר נפגעים. אני חושב שכן, שזה אחד האפקטים. שריפה זה אחד האפקטים, כן. בלידין, פייר, כן. נראה לי שכן. טוב, בוא נראה. לאן אתה הולך? בוא, בוא, לכאן, בוא. מה? הנה, עוד משהו צהוב, מה זה? פורג' דיירון. איזה סולם? איפה אתה? אני רואה עוד סולם. יש פה עוד סולם. יש פה הרבה דברים. וואו וואו. אתה יודע, אני מפחד שעכשיו אחבר ראש ישב אותי, כי אני ליד חור. וואי וואי, זה מזל. הנה עוד דברים צהובים. זה עוד פורג' איירון? כן. פתאום נהיה פחות נדיר פורג' איירון, אה? לא יודע, אני רואה פה מקום להתקדם אליו, אני לא יודע מה אתה רואה. דלת שמה? איזה דלת? מה... אני רואה פה מישהו לדבר איתו, מור. יש פה... למה הוא בורח אבל? הוא כאילו מעופף כזה, הוא זז. הוא ברח. מה זה? מה זה? הוא ברח. היה כזה סימן כחול במפה של האלה שמדברים איתם, והוא ברח. הוא... מה זה? הוא ברח, אני לא יודע מה זה היה. וואי, וואי, וואי. זה אתה? הנה, היה פה מישהו שאנחנו צריכים לדבר איתו והוא ברח. כן, כן, הנה. תפיל, תפיל עליו פייר. איי, איי. לא! וואי, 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 וואי. נו! עד שהוא טוען את הנשק, יואו!
וואי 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 מור. לא! שיט! גם אני עוד שנייה. איזה מציפים, יאללה. וואי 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 וואי. היי, לקחתי משהו חדש. יופי, עכשיו אני מת. ידיין, כן, האמת שלא יודע, מוזר. טוב, איך עוזרים לשם? הנה, אתה רואה, כתוב לנו קצת דברים בצד ימין. The Night Weaver, Strange Web, The Segment. Night Weaver זה הזאת שאנחנו צריכים להגיע אליה. עוד פעם אלה. היי, היי, נו, הם פוגעים בי. יש פה מקומות שלא היינו בהם. שם נהרגנו, כן, אני רואה את האיקסטים. היי, מה זה? היי, עשית לה בלידין, ראית? אוי, מור, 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 מור. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? בוא לפה מהר. שיט, הם, בונה, הם פרקים אותי, וואו, הרגו אותי, אני לא מאמין. מה זה? או, יפה. אבל היא עושה משהו בכלל או מה? לא. נעלמה. טוב, בוא. טוב, עכשיו יבוא לנו האחר הזה. פגרים אלה. היי, הנה, אני רואה את הדבר הזה רץ, את הכחול במפה, ראית? הוא ברח שוב. לא, נו, מור, אתה לא יכול למות ככה, מה זה? זה לא אני. וואי. נו, לא טוען את ה... יאללה, טען כבר, יא בן זונה. אין סיכוי. לא יודע, פיגור. לא נראה לי. יאללה. אני לא יודע לזה אתה מדבר, לא ראיתי, איפה? בוא נראה מה יש פה, בוא. צריך להתחיל להתחמק יותר, כי הם נהיו חזקים האנשים הפשוטים. וואו, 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 מאיפה כל אלה באו, נו? איפה הדלת? איפה היא? נו יאללה בוא ניכנס אליה, מה אנחנו... רגע, היינו פה פעם, לא? כן.
כן. מה, נכנס על הצ'ק פוינט אבל או לא? יאללה. פנק אותה. איך שאתה יוצא זה עושה לי קונקשן לוסט.